חברים, כולם שלום רב, שמי מיכאל, ובסרט הזה אנחנו נבנה קיר גביס עם פתח לדלת. הגובה של הפתח תהיה 208 סנטימטר, הרוחב של הפתח יהיה 151.5. בנוסף יהיה לנו שתי שכבות גביס מכל צד, בידוד אקוסטי בתוך הקיר, ובסך הכל אנחנו נקבל קיר שרוחב שלו 10 סנטימטר. ואנחנו מתחילים. בהתחלה אנחנו מחברים מסלול 5 לרצפה ולתקרה. בנוסף למסלול צריך להדביק פלציף קונטרבנד. כנ"ל אנחנו מחברים או מסלול או פרופיל 5 לקירות, זה לא קריטי. מחברים הכל על ידי ברגים ודיבלים 7 מ"מ או 6 מ"מ, זה גם לא קריטי. לאחר מכן אנחנו מכניסים פרופילים לתוך המסלולים. כל 40 סנטימטר יהיה לנו מסלול. כרגע זה לא מחובר עדיין, אחר כך אנחנו נסמן מידות כל 40 סנטימטר ונקבע אותם. פרופילים שמייצרים לנו פתח עצמו אנחנו צריכים לחזק על ידי קרשים מעץ, ככה יצרן דרש. פתח צריך להיות חזק, הוא צריך לעמוד בעומסים מכניים, פתח צריך לשאת משקל של דלת, לעמוד גם בטריקות של הדלת וכולי. לכן אנחנו מדביקים עץ לכל האורך של הפתח. את ההדבקה מבצעים עם דביק פולימר, אייטק. ניתן להדביק גם עם סופר 7, זה לא כל כך קריטי, פשוט אייטק הוא מתייבש יותר מהר. ובעצם לכל פרופיל שמייצר לנו פתח אנחנו מכניסים עץ. יש לנו שני פרופילים מכל צד. כנ"ל פרופיל שני, מדביקים בתוכו חתיכת של עץ, מדביקים היטב שהעץ יהיה צמוד לפרופיל בתוכו, ואת הפרופיל הזה אנחנו מכניסים לתוך המסלול. בעצם זה צד של פתח. מכל צד של פתח יהיה לנו פרופיל כזה עם עץ, מחוזק על ידי עץ. עכשיו מחברים פרופילים למסלול על ידי מחבר פרופילים. אם אתם רוצים לרכוש כזה, אני אשאיר לינק לרכישה בתיאור מתחת לוידאו. בעצם כל 40 סנטימטר יש לנו פרופיל. אני התחלתי לסמן מהפתח כל 40 סנטימטר. חברים, אז אתם רואים שכאן בתוך הפרופיל יש עץ. כנ"ל בתוך הפרופיל הזה יש עץ. כאן ניתן להוסיף עוד פרופיל אחד ממש קרוב. אנחנו נוסיף עוד פרופיל אחד בקרוב, שיהיה יותר חוזק לפתח של הדלת. וזה מסלול 5, שגם בתוך המסלול הדבקתי את החתיכת עץ, וגודל זה 151.5, זה גודל של הפתח, זה מה שיצרן ביקש. כאן חתכתי, עכשיו אני מכופף. כנ"ל חתוך לכאן, אני מכופף. וזה בעצם יהיה חלק עליון של הפתח. זה פרופיל, שם פרופיל, ולמעלה כאן זה מסלול. כאן מראש סימנתי מידות. המידה סטנדרטית, גובה סטנדרטי זה
2 מטר ו8 סנטימטר, 208, ועכשיו בצורה כזאת מלביש את המסלול על הפתח. חברים, אז אחר כך צריך לאשר את זה לפי הלייזר או לפי פלס. במקום אחד לקחנו מידה, שמנו את זה, ואחר כך צריכים לאשר את זה לפי הלייזר או פלס. אז כאן אפשר לראות שהמידה היא 11 למשל מהלייזר. אני הולך לצד שני של המשקוף, מוודא שזה גם אותו מידה, 11. כאן אני רואה שזה לפי הפלס, וזהו, ואחר כך ניתן לחבר את זה. ואחרי שזה מפולס לפי הפלס וכל המידות תקינות, ניתן לחבר את זה פה על ידי בורג רגיל, פח או בורג ממש קטן. ועכשיו ניתן עוד פעם לוודא מידות שהכל תקין לפי הלייזר. וכאן חברים גם צריך להוסיף פרופילים. הוספתי כאן חתיכות של מסלולים, כי פה בתוך המסלול, אם אתם זוכרים, יש עץ, אז אין איפה להכניס פרופיל, אז הוספתי כאלה חתיכות של מסלול מלמעלה, הדבקתי עם אייטק, ועכשיו מוסיפים חתיכות של פרופיל. תשימו לב שהפרופיל הזה יהיה סנטימטר אחד פחות מהמידה הזאת, ושהוא לא ילחץ על החלק הזה. כי אם פרופיל יהיה יותר גדול והוא ילחץ על החלק הזה, הוא יכול קצת להוציא אותו החוצה, והמידה תשתנה פה. אז פרופיל פותחים תמיד סנטימטר אחד פחות. וגם פה אנחנו מקבים את הפרופילים על ידי מחבר פרופילים, שהפתח יהיה חזק ושבמהלך החיבור לוחות גבס שום דבר לא יזוז ומידה של הפתח לא תשתנה. וכמובן כאן זה צריך להיות לפי הפלס או לפי הלייזר, חלק שני של המשקוף גם צריך להיות לפי הלייזר או לפי הפלס, ובכל שלב של העבודה חשוב גם תמיד לוודא מידות של הפתח. כשאני מגיע, אני תמיד צריך לראות שהמידות תקינות לפי מה שיצרן ביקש. בכל שלב של העבודה אני עובר ואני מסתכל שהמידות של הפתח תקינות. תמיד עדיף שיהיה קצת יותר מאשר פחות. כי אם הפתח יהיה פחות ממה שיצרן ביקש, יכול להיות שמשקוף לא ייכנס, או שהוא ייכנס ממש צמוד ולא יהיה רווח למילוי דבק פוליאוריתני. אז תמיד אפילו עדיף לעשות קצת יותר מאשר פחות ממה שיצרן ביקש. אז מוודאים מידה בכל מקום. פחות או יותר 151.5 זה מה שיצרן ביקש, וזהו. כל הקונסטרוקציה מוכנה, מחוברת, ואפשר להתחיל לחבר לוחות גבס. את השכבה הראשונה של לוחות גבס אנחנו מחברים בשכיבה, כלומר פלטה נמצאת באופן הופכי. מחברים על ידי ברגים 2.5 סנטימטר,
לפעמים אני משתמש גם בלייזר בשביל לחבר ברגים בדיוק במקום. אני מחבר פלטות שלמות, ואם יש שיריות אני אחר כך חותך אותם. קודם כל מחבר פלטה, אחר כך מוציא את העודף של הגביס. חלק עליון אני חותך עם מסור, ואחר כך מה שנשאר ניתן לחתוך על ידי סכין יפני. מבצעים חיתוך עם סכין יפני, ואחר כך מה שנשאר זה רק לשבור את הפלטה ולחתוך נייר מצד שני של הלוח. מחברים שכבה שנייה של גביס באופן כזה שכל לוח הוא בעמידה. אם בשכבה ראשונה הלוחות היו בשכיבה, אז בשכבה שנייה לוחות בעמידה. וחיבור של הלוחות של שכבה שנייה מתבצע על ידי ברגים 4.5 סנטימטר. חברים, ותשימו לב, כאשר מחברים שכבה שנייה של גביס, צריך לשים פלטה שלמה על הפתח, ואחר כך להוציא בצורה כזאת, שחלק מהפלטה תעלה מעל הפתח. כלומר, לא ליצור פאזה פה. אם יוצרים פה פאזה, יעני פלטה ועוד פלטה, יכול להיות שזה יסדק בעתיד. אבל כאשר עולים עם פלטה מעל הפתח, זה מוריד סיכוי לסדק אחר כך. אחרי שחיברנו לוחות גביס מצד אחד של הקיר, אנחנו מכניסים בידוד אקוסטי, בעצם זה בידוד מינרלי של חברת קנאוף. מכניסים אותו על מנת ליצור בידוד אקוסטי בתוך הקיר נגד רעשים. הבידוד סופג רעש ומפזר אותו בתוך הסיבים שלו. ואחרי שהכנסנו בידוד לתוך הקיר, מחברים לוחות גביס כמו בצד הראשון, שכבה ראשונה בשכיבה ושכבה שנייה בעמידה. חברים, הקיר מוכן. אם אהבתם את הסרטון, תשימו לייק. אם יש לכם שאלות, ניתן לשאול אותן בתגובות מתחת לוידאו. אתם מוזמנים להיכנס לערוץ שלי לראות סרטונים נוספים. מוזמנים גם להירשם לערוץ, זה לא עולה כסף. תודה רבה לכם על הצפייה ולהתראות.